שרוצים את ביבי כראש הממשלה, אבל את ביבי כראש הממשלה, אבל צריך לדעת דבר אחד, מה שמשותף לכולם כאן הוא שרוצים בשלטון את הליכוד ולא את השמאל, רוצים את המחנה הלאומי. בלילה בכל קלפי יש, בניגוד להבטחה מפורשת שניתנה לציבור הבוחרים לפני הבחירות, בניגוד להבטחה מפורשת שניתנה לציבור הבוחרים, או יותר נכון מתפקדי הליכוד אחרי הבחירות, בניגוד להבטחה מפורשת שדין נצרים יהיה כדין תל אביב, אצלנו פינו עד הסנטימטר האחרון, עד קווי 67, אצלנו עקרו אנשים מיישובים, עקרו משפחות שלמות מבתיהם, עקרו מתים מקבריהם, נשרפו בתי כנסת וחוללו לצהלות ההמון בלי הסכם, בלי תמורה. לפעמים ניצחון זה הפסד, לפעמים אחרי שאתה... ערב טוב לכולכם. אנחנו חיים במדינה שבה... It is quite clear who didn't send him. It is not from Bibi's side, it is not from Uzi Landau's side, it is not serving those who support early primaries. Clearly it is serving Prime Minister Sharon and his attempt to postpone the vote tomorrow. I hope that the police will be able to find out who did it, and all the more so who send him, and to put those people for many years in prison. ידידי איתן, אני רואה סכנה שכל מה שכולנו